שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני נתינת צדקה. האם מותר ליתן צדקה בלילה או לא? מה השאלה? על פי הקבלה, על פי הסוד, והביאו את זה כמה וכמה מרבותינו הפוסקים, שלילה זה זמן דין ואין ליתן צדקה בלילה. מערבית, מזמן ערבית צאת הכוכבים, לא נותנים צדקה. זה זמן של דין. ופה השאלה, אני רוצה לדבר באילו אופנים כן אנחנו נותנים צדקה בלילה. אז במכלול דברי הפוסקים, בתמצית העניין, בפינה של שתי דקות, לא נוכל לפתוח את כל הסוגיות, להביא את כל המקורות, אבל בעזרת השם יתברך, מי שירצה בשאלות ותשובות עלי בדילכתא, בעזרת השם בחלק ד', שם יהיה תשובה על זה עם כל המקורות. והדברים הם ככה. מקרה ראשון, שנותנים גם בלילה, אם אני בא וביקש, טבע, ביקש, ששם כבר מתחיל החיוב של נתינת צדקה, גם בלילה ייתן. נכון, יש לנו על פי הסוד, אבל כשיש את ההלכה ובהלכה, אין לזה מקור לא לתת בלילה. אז אנחנו לא ניתן מראש בלילה. אבל אם תברו אותנו שזה כבר נהיה הפך לחיוב, במקרים שיש חובה, בלילה נותנים. עוד מקרה מסוים שאפשר לתת בלילה מבואר ברבותינו הפוסקים, שחששו אף, שחששו לסוד, זה אם זה מתן בסתר. וכך מבארים את המעשה מרוקבה שהיה נותן צדקה בסתר בלילה. בלילה אין בזה בעיה. אם זה לא בסתר, פה מתחילה בעיה. בסתר זה דרגה גבוהה שאין בזה שום בעיה לגבי הדבר הזה. בסיכום, אלו שני המקרים שיש לנו שבהם ניתן צדקה בלילה. תודה רבה.